כן, מול ילדים, חיות והאוכל של אידי אין תחרות, אבל בכל זאת ננסה. ככה, קשה, עם הריחות האלה, אבל... צריך להתרגל, אידי, אידי ישראלוביץ' מאשדוד, המסעדה נמצא כאן, וגם גדי אייזן, שביחד יש להם תוכנית, ותכף נסביר, אבל לפני כן. ענבר שמאי קינן, שמגיעה אלינו כדי לעזור קצת עם טיפים על אילת. טורקיה, אאוט, כן? לא נוסעים לטורקיה. טורקיה לא תהיה אטרקציה של הישראלים בחופש הזה. ואז התחילו לתת כל מיני אלטרנטיבות, יוון מורידה מחירים, זאת מורידה מחירים, מלטה, לא, יש גם אילת, נכון? בוא נזכור. נראה לי בינתיים, בדיוק, כדאי לזכור, נראה לי בינתיים עד שימצאו יעד תיירותי אחר, אז אילת ככה תהיה חזק בקיץ הקרוב. תגיד, אתה יודע, בדרך כלל הרבה ישראלים יוצאים לחופש באילת בלי לוודא מראש את סוג החופשה או סוג המלון שככה מתאים להם. וזה לא טוב לעשות. וזה לא טוב, כי באמת תלוי אם יש ילדים, אין ילדים, זוג, אקשן, לא אקשן, מה ככה, מה מעדיפים. כדאי לזכור את הנושא הכספי, נסיעה או טיסה, באיזה בית מלון. אתה בענייני יותר נסיעה ברכב או טיסה? תלוי לאן, תלוי לאן. לא, אבל טיסה מקצרת יותר, הליכים, לא? בדיוק, טיסה מקצרת. וגם זה נהיה יותר זול בזמן, נכון, טיסות לאילת. נכון, בדיוק. בדרך כלל ככה, הטיסות לאילת, הם חושבים שהן לא זולות, אבל ישראל למשל מציעה טיסות בין 99 שקלים ל-360 שקלים. עדיף 99. בדיוק, עדיף 99 שקלים. אפילו מחר, ככה הסתכלתי וביררתי בישראל, יש אפילו מחר אחר הצהריים כמה מקומות בכמה טיסות ב-99 שקלים. יפה. לא חייבים כולם לטוס באותה טיסה, נכון? שני ילדים ראשונים שוכבים בבוקר. אחר כך האישה מגיעה בסוף זה. ואז זה מסתדר. אגב, עוד משהו כדאי לזכור, שגם לזוג, אם נוסעים בלי ילדים, זה עולה בערך כמו טנק דלק, אז זה גם כן ככה משתלם. נכון. יש לנו גם טבלת מחירים, שאפשר לעשות דילים דרכם או דרך מישהו אחר, דילים של מלון כולל טיסה. הלכו לציית את זה. אז יש מחירים של ישראל שזה יוצא 200 שקל, הנה, מחירים של 200 שקל בערך לטיסה, לכיוון. אוקיי, נתחיל קצת במלונות, קצת סדר, מלונות הכל כלול. אנחנו ישראלים נורא אוהבים שהכל כלול, לא ככה שהטיסה אחר כך... לא רוצים לקחת ארנק לחופשה, נכון? פעם אחת לגייס את הכרטיס וזהו. בדיוק, שלא אחר כך זה ככה יהיה מאוד הרבה כסף. אי אפשר, אין בבגד ים מקום לכסף קטן. לא נוח, לא בטוח. אז מה הכל כלול? אוקיי, אז נתחיל עם קלאבמד, אחד המלונות הכי יקרים באילת ואולי גם הכי משתלם. קלאבמד יש שם גם משקאות חריפים תוצרת חוץ, כל האוכל כלול, מסעדה אגב על הקארט, מסעדת פירות ים מאוד טובה. וגם חוף ים. וגם חוף ים. וגם גשר יש להם. אפילו גשר יש. נכון. וקלאבמד יש, אתה מכיר את העניין הזה שנוסעים לחופשה עם ילדים וכל הזמן צריך ככה להסתכל על ילדים ולוודא שהם בסדר והכל... אני לא מכיר חופשה שבה אי אפשר להסתכל על ילדים. לא, אי אפשר להסתכל על ילדים. כן, אז לקלאבמד יש איזה פתרון מאוד טוב לזה. יש להם צוות שממש דואג לילדים מהבוקר. אפשר ממש לשים אותם מ-9 בבוקר עד 7 בערב. נהדר. והם דואגים לילדים, כן, ממש כל הזמן כולל ארוחת בוקר שינה. למה הם לא מגיעים גם ולמבוגרים יותר ראינו קודם טרפז בגלשני רוח, ובאמת ככה המון המון אטרקציות, אפילו... חופשה משפחתית נכון. חופשה משפחתית לגמרי, או לזוגות צעירים, חבר'ה צעירים שאוהבים הרבה משקאות אלכוהולים. בכל זאת מילה אחת על מקום אחר. מילה אחת על מג'יק סאנרייז, המון המון פעילויות גם עם ג'יפים וכאלה. זה של פטל, דן אילת בין מלונות היוקרה, מלון מפאר, זכה בין המלונות הטובים במזרח התיכון שלפניו מלונות מדובאי. יש שם שף פרטי שאפשר להזמין לחדר, לסוויטות, ארוחות בוקר שהן נחשבות הטובות ביותר באילת, המשופעות, ספא מאוד מאוד טוב. את הילדים להשאיר בקלאבמד בהשגחה של הג'י-או שם, וללכת להתפנק בדן אילת, עם בריכת זרמים. שתהיה לכם חופשה נעימה, כדאי לזכור את כל המרכיבים. חופשה נהדרת.